כשאתה מחייך, אוהבים אותך. הבעיה היא שזה רק על הקירות נשאר בסטיקר. במציאות, כמה אנשים אתם מכירים שמשתמשים בזה? עזבתי, אני עצבני, אני הפתיל שלי קצר, אני... מה אתה דינמית? מה פתילי? מה אתה קוקו? מה זה הקשקושים האלה שאנשים ממציאים מילים טופשות? מה זה הקשקוש הזה? אתה בן אדם? עזוב אותי, אני עצבני. איזה מין מילה זאת, אני עצבני? תאר לך שהרופא שיניים יגיד לך, רופא חולה, מה? כן, השן, בסדר, אדוני, כואב אתך השן, לך הביתה. מה? יש אנשים שכואב להם השן. מה זה שני שכואב? תחבר לי את השן! לגלות שכואב את השן זה לא בעיה. להגיד לי אני עצבני, זה מחלה! מה זה אני עצבני? מחלה! תראו לעצמכם אחד דואב, חולה. מה אתה עושה עם זה? חולה. יש אנשים בריאים, יש אנשים חולים. זה דבר כזה? חולה. הולך לרופא. חולה רוצה להיות בריא. הרמב״ם אומר חולי הנפשות, כל אלה שיש להם מידות רעות נקראים חולי נפש. אנשים חושבים מלבן. מלבן, מרובע, עגול, זה לא משנה. מרכז לבריאות נפש, כל הרחוב. כל מי שעצבני ברחוב. תגיד לי, מה אתה מפלצת? מה עובר לך בראש? מה זה הגישה הזאת? למה ככה? למה לצרוח? למה להשתגע? למה אי אפשר רבותיי לדבר? התקשורת שבין בני האדם מתבטאת בדיבור שלהם. זה אנחנו רבותיי, בלי זה אין בני אדם. כל המציאות שלנו, הקשר שבינינו זה על ידי הדיבור. בר מינן מסכן, אדם מילם, הוא מנותק, הוא בחלל, הוא לא פה. אדם חירש, אילם בר מינן, איזה חיים יש לו? זה מוות.